חברת הניקיון טופ יהלום נותנת שירותי ניקיון בפריסה ארצית ללא פשרות וברמה הכי גבוהה שיש. מוזמנים לבדוק היכן אנו נותנים שירותי ניקיון איכותיים ואמינים לכלל לקוחותינו. במידה ואזורכם לא מופיע, מוזמנים להתקשר וננסה להגיע אליכם במיוחד. שיטה פשוטה לניקוי מקלחון עם חומץ תוך 5 דקות. כולנו יודעים שלאורך הזמן מצטברים שאריות לכלוך, אבל בעיקר אבנית על זכוכית המקלחון. בנוסף, ישנם אזורים עם יותר אבנית במים ואזורים עם פחות אבנית. ניקוי עם חומץ יעיל מאוד לשלל שיטות שונות, כמו ניקיון רובה עם חומץ. חומץ הינו מצרך פופולרי שיש כמעט בכל בית, אבל הרבה לא יודעים שיש לחומץ אינספור שימושים שונים שיכולים לעזור לנו בשלל מטלות ניקיון הבית. איך מנקים מקלחון עם חומץ? את האמת שזה מאוד מאוד פשוט, ואנחנו רוצים לתת לכם את הדרך הכי פשוטה ויעילה של חברת ניקיון טופ יהלום. קחו בקבוק או שפריצר, ותמלאו את החומץ ביחס של 1:3, משמע 33% חומץ ו77% מים. מומלץ למהול בצורה הזאת כשליש חומץ ו2/3 מים. אנחנו לא רוצים להשפריץ רק עם חומץ על מנת לא לגרום נזק משני לריצוף או למקלחון וכו'. לאחר שהשפרצנו, נחכה 5 דקות ולאחר מכן נשפשף עם מקליט לחה לניקוי כתמי האבנית שמצטברים על דלתות המקלחון שלנו. למה כדאי לנקות מקלחון עם חומץ? מקלחונים צוברים שאריות אבנית שקשות מאוד להוריד לבד. במידה ואתם רוצים מישהו יותר מקצועי, אנחנו ממליצים על מסיר אבנית ממקלחון של שופרסל, אחלה חומרים שעושים את העבודה בקלות וביעילות. אבל במידה ואין לכם כוח לקנות במיוחד, או שאתם רוצים עכשיו לנקות, חומץ עם מעילה במים יעשה את העבודה נהדר גם כן. מומלץ לנקות מקלחון עם חומץ מכיוון שקודם כל זהו חומר איכותי ובטוח לניקוי מקלחון, וברגע שהוא בא במגע עם הידיים לא קורה כלום. חומץ נמצא כמעט בכל בית בארץ וזמין במכולת הקרובה לביתכם. ואחרון חביב, חומץ הינו חומר ידידותי ולא בעל כימיקלים שונים שלא בריא לנשום, או לחלופין יכול לפגוע בקרמיקות בבית. לכן אנחנו ממליצים לנקות מקלחון עם חומץ בשיטה שלנו, ותוך 5 דקות המקלחון שלכם נקי מכל כתמי אבנית שונים. אז כמו שהבנו, ניקוי מקלחון עם חומץ הוא הדרך היעילה והבטוחה ביותר לניקוי המקלחון שלכם. לנקות מקלחון עם חומץ מעולם לא היה קל יותר. חברתנו טופ יהלום, חברת הניקיון של ישראל, שמחים לתת לכם ידע בעל ערך רב שיעזור לכם בכל ניקיון. מוזמנים ליצור איתנו קשר להתייעצות בשמחה. נשמח להעניק לכם שירותי ניקיון ברמה הגבוהה ביותר שיש בשוק הניקיון. טופ יהלום, חברת הניקיון של ישראל.